בסולידריות עם תושבי עזה, אשר נמצאים בחשיכה, ניסו פעילים ופעילות לשלוח מסר של אור ותקווה על העזתים, שבימים אלו ישראל החלה לצמצם עוד יותר את הקצאת החשמל בעבורם. אנחנו עומדים בסולידריות עם התושבים שהשמיים שלהם חשוכים, הבתים שלהם חשוכים, אין להם חשמל, ומאירים את השמיים בעצם בתקווה שהקריאה הזאת תהדהד גם במסדרונות הממשלה, יחד עם העצומה שיותר מ-3,000 אזרחים כבר חתמו ושלחנו. אנחנו בעלי כוח כאן, וגם אנחנו בעלי אינטרס. והאם האינטרס שלנו להמשיך ולהקשות על חיי האנשים שגרים פה בגבול לא כל כך רחוק מכאן? עד כה זכו תושבי עזה בקושי ל-6 שעות חשמל ביממה, והקיצוץ הצפוי הולך לפגוע גם במעט הזה, מה שיחריף את המשבר ההומניטרי ברצועה. איך אפשר לחיות בלי חשמל? זה זכות בסיסית של בני אדם. ומה יוצא מזה שאין להם חשמל? מה? איזה היגיון? איזה מחשבה לטווח ארוך? זה שאי אפשר לטהר את השפכים, זה גם נכנס לים התיכון. והים התיכון הוא זורם גם פה, זה הים של כולנו, זה יפגע בכל התושבים. אי אפשר להגיד, זה נמצא שם, אנחנו לא רואים, לא שומעים, אז זה לא פוגע בנו, או שזה לא קורה. זה קורה, זה פוגע בהם, וזה יפגע גם בנו. אז אבו מאזן ביקש, אני מעריכה שיש איזו בקשה אחת או שתיים שאבו מאזן ביקש, שביבי לא נענה לו. הוא לא חייב דווקא לזה להיענות. ישראל בוחרת למה להיענות ולא. זה שהפלסטינים רבים ביניהם? גם היהודים בישראל רבים ביניהם. מה, כל הפלסטינים עשויים מקשה אחת? הם לא בני אדם, הם לא חברה מגוונת. פלסטינים הם חברה ככל חברה, היא חברה תחת דיכוי. ומי שיש לו את המפתח של הדיכוי ישראל, זה ועוד איך האינטרס שלנו? לייצר שם חיים טובים לאנשים שחיים שם. אני מקווה מאוד שתוך כדי המלחמת הישרדות שלהם, הם בכל זאת רואים שיש פה אצלנו גם אנשים שמנסים לעזור להם וחושבים עליהם. לי יש את הפריבילגיה להתייאש, להם אין פריבילגיה להתייאש.